אחר כך אתה פשוט לוחץ על זה, ואז זה סופר 3 שניות אחורה, וזהו, זה לא מתייצר. משיקו גריף, קרוס את פרדסון הקלטור, עושה 18-2. 22.5. מוכן? 3, 4 ו... סע. שתיים, תנצח את הראש! ארבע וחצי. שלוש! תגיד להם הראש, תשמע אחד.
ארבע, חזק, מושים פה, חזק, תחיל להגביר. רוב, קדימה. חמש, יאללה, תעסוק, כן. שש. שבע, חזק, מושים פה, כן. שמונה, קדימה, אחרון, כן. ארבע, חמישים. יאללה, ארבע, חמישים וארבע. יאללה, אתה יורד מהשם. ארבע, חמישים ושבע. ארבע, חמישים. שלוש. ארבע. יאללה. חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. חוף! יאללה, יאללה, חזק! חמש עשרים וחמש, יאללה, יאללה! חמש שלושים וחמש, יפה. לא לעצור. ברור. מתי אתה נכנס שש וחצי? יאללה זמנים, נכון? שש עשר. שש וחצי. יאללה, אתה שם את הנעליים וזה נכנס. תחשוב שאני רק בשש ארבעים ותשע סיימת. אני אמרתי. תזכרו מה אני אומר, הוא יסיים בשש ארבעים ושמונה. אתה עליך. יאללה, שש חמישים. שבע! שבע ארבעים. שמונה אפס חמש. הוא עשה 130. יאללה, שלך. טוב! שמונה חמישים. תשע חמש עשרה. תשע וחצי.
יאללה משיקו, חזק. עכשיו 10:30. עשרים שניות. קילו. חברה. כמה אתה סיימת את ה... 6:49. 10 שניות. הרמה אחרונה. לא, יאללה, זה שלך, קל. יאללה. תרים! כן, 15 שניות, יאללה. נו, תעשה דדליף. סנט, סנט. קילו. 5. 10. 10. עוד 5. אתה לא מרגיש, אתה רואה. 15. 20. ועוד חצי קילו. ועוד חצי קילו. 120. אוי, יש. 133.